אומר המדרש שיר השירים, שבורא עולם רצה לתת את התורה הקדושה לעם ישראל, הוא אמר להם, אני משתוקק. הוא מצפה לתת לכם את התורה הקדושה. אבל מה? אני חייב שיהיו ערבים על התורה. תנו לי ערבים ותקבלו את התורה הקדושה. אז עם ישראל, כמובן מה אמרו? האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, כל הצדיקים, הם יהיו ערבים עלינו. בורא עולם אמר להם, לא, זה לא ערבים שאני מחפש. עם ישראל חשבו, אמרו, או, בנינו, הם יהיו ערבים עלינו. בורא עולם אמר, אני מסכים. בני ישראל, הבנים שלכם, הם יהיו הערבים שלכם. שהבנים שלנו, להוליך אותם בדרך של התורה הקדושה, בדרך של החינוך, בדרך התורה, בדרך המצוות, ומאלה נזכה שגם אנחנו נתברך בכל הברכות, ומאלה יהיה לנו תורה הקדושה. זה הזמן להתפלל על הילדים שלנו, על הנכדים שלנו, על הנינים שלנו, על כל צאצאינו, שיהיו הולכים בדרך התורה הקדושה, בדרך של המצוות. וכן צריך להתפלל יום ויום, שנזכה שהבנים שלנו ילכו בדרך התורה, שיהיו להם חברים טובים, שילכו בדרך של הישיבה הקדושה, שיהיו תבריחים, שיהיו תלמידי חכמים, וזה יזכה אותנו ללכת בדרך של התורה הקדושה. התורה תגיד, יש לך ערבים? אני מוכן לשכון בתוכך. אני מוכן שתהיה החתן שלי. התורה הקדושה זה הקלה. לכן ברגע שאדם ידאג, שיהיו לו ערבים טובים, שזה הבנים שלו, כמו שאמרנו שיקדיש אותם בתורה הקדושה, במילא הוא יזכה לתורה. ואז יהיה עליו שפע, ברכה, יהיה עליו הכל. לא צריך לדאוג יותר מדי. הכל יהיה מוכן לו. כמו שאומרים, משיב הרוח ומוריד הגשם. ברגע שאתה דואג לרוחניות, במילא כל הגשם ירד, כל הגשמות יהיה לך, יהיה לך שפע, ברכה. רק תדאג שהבנים שלך ילכו בדרך התורה הקדושה. לכן אין לאדם יותר מדי לדאוג על הפרנסה שלו, מה יהיה איתו, אני, לא אני, כי במילא הדברים האלה חולפים. מה שנשאר זה רק מה שלקחת. הצאצאים שלך, הבנים שלך, הם ההמשך שלך. תן להם את מה שהם צריכים, תחנך אותם בדרך התורה. וכן חייב אדם, כל אדם, כל הורים יקרים, חייבים להשקיע בילדים שלהם. זה לא מספיק בתלמוד תורה או בישיבה, הם חייבים לשבת איתם ולמוד איתם, בעיקר זה אבות. לשבת איתם לראות איך הם מתקדמים. וקורה לפעמים, לצערנו הרב, שלפעמים ההורים לא נמצאים הרבה בבית. ואז ילדים, מה שנקרא, נקראים ילדי מיקרוגל, ילדי רחוב, כי אין להם מי שישגיח עליהם. לכן להורים, להפסיק יותר מדי להיות בחוץ לבית, לקחת את הילדים שלהם כמו שצריך. לפעמים האמא הולכת עד מאוחר, השם ישמור, למכללה, ומה יהיה בסופה? מה עם הילדים האלה? המסכנים האלה? אין מי שישגיח עליהם, אין מי שיטפל בהם. הרוב מה שקרה שהילדים נשרו, זה בגלל שלא היה מי שיטפל בהם, לא היה מי שיתמוך בהם, שייתן להם מילה טובה. לכן על ההורים יקרים להשקיע בילדים, גם לבדוק מה קורה בתלמוד תורה איתם, מה קורה בישיבות. להשקיע בילדים, כי הם הערבים שלנו. וברגע שיהיו לנו ערבים טובים, יהיה לנו תורה קדושה. בהצלחה.